מה קורה חברים, ישראל, אבישי? ככה, אתם אומרים שפעמיים כי טוב, ואני ביניים מאוד תחרותי. הדבר היחידי שאפעם הצלחתי לנצח בו, אני חייב לעשות עוד פעם. בוא נקל על טונה עוד פעם. פעם שהבטחתי, יש טונה, סטופר, טונה סטופר. בוא נקל להגיע מים. זה כל המים? עוד פעם, כן. 10 שניות היה השיא של ישראל? של אבישי. רגע, ספקור לקומפטור. עכשיו תראה את הטונה. תראה את הקו. שנייה. תגידו מתי. רגע. 3, 2, 1, רגע. שתי מים. תקחו את המים. מה זה הקפה? מה הקפה פה? היה 10 שניות באלוהים. הוא עושה לי הקפה עוד טובה. עכשיו זה 20 שניות, תסתכלו על המד. תראו את הצילום עצמו. עם המים של הטונה. אתה לוחץ על